היי, אני גלית, ואני אראה לכם את הדרך הכי יעילה להשתמש בקרם שרכשתם. וכמובן אני אסביר כל מה שצריך לדעת על קרם האפקט המיידי. אז הקרם הזה נועד לשימוש באזורים שאנחנו רוצים לראות בהם שיפור ממש תוך זמן קצר. הפורמולה המיוחדת שבו נועדה לעבוד תוך מספר דקות, ולתת מראה צעיר ומתוח יותר לכלל האזורים בפנים. ובדגש על אזור ערובת העין, אנחנו מדברים על הקמטוטים והשקעים באזור המצח ובין הגבות, שקעי לחיים, קמטוטים באזור העיניים, וכמובן מי שסובל מנפיחויות מתחת לעיניים. נתחיל מזה שהקרם הזה מאוד מרוכז בחומרים פעילים, ולכן משתמשים בכמות מאוד קטנה לכל אזור. עכשיו אני רוצה להראות לכם איך משתמשים בקרם הזה. אנחנו לוקחים כמות מאוד מאוד קטנה, כמו שאמרתי, ואנחנו נתחיל מהאזור שסביב השפתיים. עם יד אחת אנחנו מותחים את הפנים, ועם היד השנייה מפנימה החוצה, ולהחדיר לתוך הקמת, ככה, צורה כזאת, לתוך הקמת. ונעבור לצד השני, ופנימה החוצה, פנימה החוצה. ונעבור לעיניים, למתוח בצורה כזאת, ולהחדיר לתוך הקמטים בצורה כזאת. וצד שני, למתוח, ולהתחיל לעשות את האזור. עכשיו אנחנו עוברים למצח. יש לי פה קמת שמציק לי, ואני מותחת אותו ומתחילה לעשות אותו. מלמטה למעלה, ככה. צורה כזאת. אז עברו 30 שניות, רוב הקמטים כבר כמעט נעלמו, וזה ילך וישתפר. עכשיו אני אענה על מספר שאלות. האם הקרם משאיר אבקה לבנה? במקרים מסוימים הקרם עלול להשאיר מעט אבקה לבנה, מכיוון שבקרם יש רכיב שבעצם סופח נוזלים מהאור, כמו במקרה של נפיחויות, מתח לעיניים. אם במקרה ראיתם קצת אבקה לבנה, פשוט לנגב עם מגבון לח או יבש. במידה ויש לי שגרת טיפוח, מה עושים? קודם כל מנקים את הפנים. לאחר מכן מורחים סרום וקרם, ורק לאחר שהקרם נספג בצורה מלאה, אנחנו נמרח את הקרם שלנו באזורים הרצויים. ולאחר מכן נתקדם עם המייקאפ או קונסילר. אותו דבר לגבי הלילה. אם אנחנו רוצים להשתמש בקרם שלנו בלילה לבילוי או אירוע, אז נעשה את אותו הדבר בדיוק. קודם השגרה הבסיסית, ורק כשהכל נספג אנחנו נמרח את הקרם. האם מומלץ להשתמש כל יום? אנחנו ממליצים לעשות מה שמרגיש טוב. הקרם הזה בסופו של דבר נועד לתת לנו מראה של מיצוק ומתיחה. הוא מראה הרבה יותר בריא ורענן לאור. אני באופן אישי ממליצה להשתמש לפני אירועים מיוחדים. כמובן, מי שרוצה להשתמש על בסיס יומי, אין שום בעיה. דבר אחרון, ואני משחררת אתכם, עצה קטנה שלי. כשאתם מקבלים את הקרם ומנסים אותו בפעם הראשונה, אני מציעה שתצלמו תמונות של הפנים ממש באזור שאתם רוצים להשתמש, תמונות טובות וקרובות. ולאחר 5 דקות מהשימוש, תיגשו למראה ותראו את ההבדלים. זה מטורף.